שלום וברכה, היום נלמד הלכה בהלכות אכילה חוץ לסוכה. מצוי מאוד שאדם מביא כיבוד לציבור, אם זה כל שבת, אשרה ואשרי חלקו. אבל בחג הסוכות יש בעיה, ישנה בעיה. יש שיעור תורה בבית הכנסת והוא מביא להם כיבוד. או יש כאלו נופל להם אזכרה בחול המועד, עושים אזכרה בחול המועד. מביאים ברכות, אומרים דברי תורה, אז לא עולים לקבר. אבל עושים ברכות. ואז אתה רוצה שיברכו ללא נשמת הנפטר, או לזכות הרבים, הכל טוב ויפה. הבעיה היא שפעמים אדם בעצם בא לתקן ונמצא מקלקל. הרי מזונות, דהיינו עוגות, כל דבר שברכתו מזונות, עד 56-57 גרם, מעיקר הדין מותר לאכול חוץ לסוכה. אבל מעל זה, חייב לאכול בסוכה. אתה מביא לאנשים, עושה להם קידוש בשבת, בבית הכנסת, אחרי התפילה. ואין שם סוכה. או שיש סוכה ורוצים דווקא לאכול בבית הכנסת. אתה הבאת להם, הרי אתה לא יכול לשלוט על האנשים שיוכלו כל אחד רוג על אח אחד. הם אוכלים. אדם באכל יותר מהשיעור, חוץ לסוכה, הכשלת אותו. מה עשית? אז מה נעשה? לא ניתן להם כיבוד? יש פתרון. אני אתן להם רק פירות, פיצוחים, ירקות, זה אפשר לאכול חופשי. מזונות אני לא אביא. אם לא תביא מזונות, איך תעשה קידוש בשבת? אין קידוש שלה במקום סעודה. אני אביא מצענבים. כל אחד ישתה רביעית מצענבים. אם זהו יצא ידי חובת קידוש במקום סעודה, בשביל הקידוש. ואז, אפילו שלא אכל מזונות, יאכל פירות, ירקות, פיצוחים. אבל לפחות לא הכשלתי. צריך אדם לחשוב, הרבה פעמים אדם עושה מסלול טוב, אבל בדרך הוא חלילה יכול גם לדרוס כמה. וזה צריך להיזהר בדבר הזה. אין סוכה במקום, לא תהיה שותף לדבר הזה להכשיל את הרבים. שיהיה חג שמח ובשורות טובות.